חדשות ספורט, יום שבת 11 בפברואר, ליטו וידיגל, המאמן האנגולי ומאמן מכבי תל אביב בכדורגל, כך מכבי תל אביב הודיעה הלילה רשמית. הוא אימן בעבר קבוצות בליגות נמוכות ובליגה הבכירה, בליגה הראשית בפורטוגל, כמו כן הוא אימן בעבר בלוב, ואימן בעבר גם בקפריסין בלימסול, הוא אימן גם בעבר את נבחרת אנגולה. נאחל המון בהצלחה למאמן האדיר והמצוין הזה, ליטו וידיגל. במשחק החוץ של מכבי תל אביב ביום שני מול מכבי פתח תקווה עדיין צפוי לאמן את מכבי תל אביב ג'ורדי קרויף. נאחל שוב בהצלחה למאמן המצוין והאדיר ליטו וידיגל. כדורגל, היום יחלו משחקי המחזור ה-22 בליגת העל, שעה 4 אחרי הצהריים, מכבי חיפה מול הפועל חיפה. שידור ספורט 1. השנה בליגה נפרדו מכבי חיפה והפועל חיפה בשוויון 0-0. שנה שעברה במפגשי הדרבי שהיה בליגה, ניצחה מכבי חיפה 4-2 בליגה, וניצחה אחריכן בסיבוב השני בליגה 3-2 את הפועל חיפה. כאמור, שנה שעברה מכבי חיפה ניצחה בדרבי 4-2 את הפועל חיפה, ובדרבי השני בסיבוב השני ניצחה 3-2. וכמו כן, השנה בדרבי מכבי חיפה והפועל חיפה בליגה, הדגש על המילה בליגה, נפרדו הקבוצות בשוויון 0-0. היום בשעה 6:15 בערב, שידור ספורט 1, הפועל באר שבע מול הפועל אשקלון. היום בשעה 8:30 בערב, שידור ספורט 1, הפועל רעננה מול ביתר ירושלים במחזור ה-22 בליגת העל שיתחיל היום. במשחק נוסף שיהיה היום במחזור ה-22 בליגת העל, עירוני קריית שמונה מול בני יהודה. מחר יימשכו משחקי המחזור ה-22 בליגת העל. בני סכנין מול הפועל כפר סבא מחר יום ראשון, וכמו כן הפועל תל אביב מול מועדון ספורט אשדוד. ביום שני ינהלו משחקי המחזור ה-22 בליגת העל, מכבי פתח תקווה מול מכבי תל אביב. ג'ורדי קרויף עדיין צפוי לאמן במשחק זה כנראה את מכבי תל אביב. יום שני ינהלו משחקי המחזור ה-22 בליגת העל. כדורגל ליגת הנוער, היום בדרבי החיפאי בליגת הנוער, הדגש על המילים בליגת הנוער, ניצחה מכבי חיפה 1-0 את הפועל חיפה. כדורגל ליגה ספרדית, היום בליגה הספרדית בשעה 5:15 אחרי הצהריים, שידור בערוץ 1 על הבס מול ברצלונה. שעה 5:15 אחרי הצהריים, שידור בערוץ 1 על הבס מול ברצלונה, היום בשעה 10:45 אוססונה מול ריאל מדריד. אוססונה מול ריאל מדריד, 22:45, שידור בערוץ 1. היום בליגה האנגלית במשחק מרכזי, שעה 7:30 בערב, שידור ספורט 2, ליברפול מול טוטנהאם. כדורסל יורוליג, אתמול ביורוליג ניצחה דרושפקה 72-65, את פנרבכצ'ה אולקר. את פנרבכצ'ה אולקר בתוצאה 72-65. עד כאן חדשות ספורט, להתראות, חג שמח.